שבת שלום וערב טוב חברים, הבטחתי סרטון קצר, איך פותחים לובי, אז הנה הסרטון, אני מקווה גם שהוא יהיה קצר. אז אחרי שהלכנו ללובי ופתחנו לובי, בעצם הגענו למסך הזה. במסך הזה יש נתונים, כי זה מתוך איזושהי שמירה של לובי שלי. מומלץ מאוד, אני אראה לכם את זה בסוף, לשמור את ההגדרות של הלובי, כדי לא להתאים אותם למעשה כל פעם מחדש. אז ברור מאוד, לבחור את סוג החדר, אני בדרך כלל משאיר את זה פרקטיס רייס, אבל אפשר לשחק פה עם קוליפיקיישן, בלי קוליפיקיישן, מה שבא לכם. רום פרייבסי, בדרך כלל זה פאבליק, אלא אם כן אני עושה אירועים לכם, חברי הקבוצה, משהו יותר אינטימי, אז אני עושה את זה פרנדס אונלי, אבל בדרך כלל אני שם את זה כפאבליק, פה פשוט תרשמו מה בא לכם. רייס טייפ, תבחרו אחת מהאפשרויות. תמיד תקפידו שזה מופיע כ-No ולא כ-Yes, כי זה בעצם הבעלות על החדר. אם זה Yes, ברגע שאתם תעזבו, החדר יקרוס, אתם לא רוצים את זה. אתם רוצים שאם אתם תצאו, אז הראשון שנכנס יקבל בעלות, תשאירו את זה ב-No. כמות המשתתפים בלובי, מינימום, מקסימום של DR10, אני משאיר את זה תמיד פתוח. מבחינת מסלול, איזה מסלול, תנאים של המסלול, מספר ההקפות, הגדרות מרוץ, אז סוג ההתחלה, אם אנחנו מתחילים שעומדים במקום או מתחילים ברולינג סטארט, בדרך כלל אני רולינג סטארט, לפעמים אני משנה את זה, הסידור על הגריד, בדרך כלל ה-fast as first, אבל שוב, לפעמים אני משחק עם ההגדרות, תלוי עוד פעם איזה מרוץ עושים, כמרוץ של אחרי המרוץ. בוסט, אני רוצה מרוץ כמה שזה מציאותי, אני לא רוצה מכוניות שיבואו מאחורה במהירות מטורפת, אז אני משאיר את זה כאוף. ספליט סטרים, שוב מציאותי כריל, לא נוגע כאן, משאיר את זה תמיד באון. מקניקל דמג' גם אני לא נוגע, פה מגדירים בלי צמיגים, צריכה של דלק, גם פה תלוי מירות שאתם רוצים לעשות, לא נוגע כאן, פה שוב נחזור לנושא המציאותי, תמיד שזה יישאר כריל ולא בלואו, לא נוגע, גם פה אני לא נוגע. קטגוריה של הרכב, אז פה כמובן תבחרו את הרכב, דבר מאוד חשוב שאני לא אפספס. Balance of Performance, או מה שנקרא BOP, אני תמיד ב-On, חשוב לי שכולנו נהיה עם אותם מספקים של יחס כוח ומשקל באותה קטגוריה, אז תמיד להשאיר את זה כ-On. אפשר ליצור הגבלות של משקל, אפשר ליצור הגבלות של כוחות סוס, אני בדרך כלל משאיר את זה כ-No Limit. פה, הנושא של בחירת הצמיגים, אוקיי, וקיבוע הצמיגים, אם זה מכוניות מרוץ, אני משתמש תמיד בצמיגי רייסינג, אם זה מכוניות סדרתיות, אני משתמש בצמיגי ספורט, אם זה דריפטים, אני הולך לקומפורט הארד. תבחרו אתם מה בא לכם. פה אני לא נוגע, פה אני לא נוגע, פה אני לא נוגע, פה אני לא נוגע, פה אני תמיד נוגע ומשנה את זה לפורביטד. זאת אומרת שלא ניתן יהיה לעשות כיוונונים באוטו, כי אני שוב רוצה שכולנו נהיה שווי ערך מבחינת ההספקים והיחס, כוח ומשקל. Ghosting during race, תמיד נן, רוצה מציאותי, אין במציאות רוחות רפאים, כמובן שזה על נן. פנלטי על קיצור מסלול, גם פה תלוי, בדרך כלל זה על נן. All collision penalty, אני לא יודע למה זה, השארתי את זה פה strong, אבל בדרך כלל זה נן, מספיק לי, זה מבאס גם ככה שאהבת על הקיר, וקבל גם פנלטי, נראה לי מיותר. פה תמיד on, רוצים מירוצים נקיים, פה אני לא נוגע, פה אני לא נוגע, אלא בדרות המחדל של של המוד הזה, ופה אני לא נוגע. גם פה, בכל הנושא של להפעיל אסיסטים, לא להפעיל אסיסטים, אני משאיר את זה כ-No limit. עכשיו, חשוב, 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 כדי לא לעשות את כל הסיפור הזה מההתחלה, זה שברגע שיצרתם לובי, פשוט תלכו ל-Safe Settings, תלחצו, אתם רואים, יש לי הרבה סוגים של לובי שמורים, תיצרו לכם אחד חדש, תעשו לו copy-paste, תפתחו כל פעם מחדש, מה שאתם רוצים, אבל שיהיה לכם את זה שמור. זהו, אני מקווה שהסברתי, השתדלתי לעשות את זה הכי קצר שיש, אז תודה לכם שהקשבתם, והמשך נהיגה מהנה.